אהלן חברים, כאן אורי ליכטנשטיין, טריידר יו, כותב את הבלוג המסלול להפוך לסוחר יומי מקצועי בבורסה האמריקאית כבר במשך שנה וחצי, שבו אני מתאר בו ותיארתי בו את העסקאות שהייתי בהן וביצעתי אותן וכל מיני מחשבות שהיו לי במהלך תקופת המסחר וכל הדרכים שפעלתי ועשיתי על מנת לשפר את ביצועי, להפוך לסוחר יומי מקצועי. החלטתי לחשוף את עצמי בווידאו על מנת גם להוסיף לי עניין ומוטיבציה בתחום המסחר וגם להוסיף לי עניין בתחום של הבלוג. אני חושב שבווידאו אני יכול להעביר בצורה הרבה יותר טובה את הדברים שאני עושה והרבה יותר אמיתית גם, שאתם יכולים לראות באופן ויזואלי אותי דברים שאני עושה, אם זה על ידי תצלומי מסך ואם זה על ידי וידאוים שאני אעלה ואצלם את עצמי. אז חברים, אני מאוד מתרגש להתחיל את הסדרה הזאת של הווידאוים. זה הווידאו הראשון בסדרה, שבו אתם בעצם רואים מי זה אורי ליכטנשטיין. אני מקווה שתהנו, ויהיו וידאוים בהמשך חברים, אז ביי, להתראות.